השולחן. אל תדחו, זה יוצא לי נרבים. יש קצב. אני על הספרקטרום, בסדר? אוקיי, טוב, אז מנדלבליט הגיע היום לכנסת, לוועדה לביקורת המדינה, במקום דינה זילבר, זה היה דיון אצל שלי יחימוביץ' על שומרי הסף. שבאה לוועדת הכלכלה. ואז זילבר הלכה לוועדת הכלכלה של איתן כבל, אבל... אבל הילד שקד הגיע כדי לא לאפשר לה לדבר, אבל בסוף היא כן דיברה, והילד שקד יצאה. כי איתן כבל נתן לדיבר... קיצור, בואו נשמע... סליחה, שלום לעורך הדין מאיר בוכניק, סמנכ"ל פורום קהלת. שלום. תודה שהגעת לאולפן שלנו. בואו נשמע כמה דברים שאמרו היום הילד שקד ודינה זילבר, ואז נדבר איתך על מה קורה פה, טוב? יאללה. שמחה. בעצם הנוכחות שלי כאן, אני כבר אמרתי שהמשנה לא תייצג את משרד המשפטים בכנסת במושב הקרוב. לאחר הדברים שהיא אמרה בוועדת החינוך, לי אין אמון שהיא תמשיך לייצג את המשרד. אני נהנית לבוא לכנסת, אתה יודע, אני מחוות הכנסת שאהבו להיות בכנסת, ואני גם מהשרים שאוהבים לבוא לכנסת. יש שרים שבשבילהם זה עול, בשבילי זה לא עול, בשבילי זה זכות. ביקשתי על ידי היועץ המשפטי לממשלה לייצג אותו בדיון הזה כנציגתו בנוגע למתווה החלב. העבודה שלנו בנושא הזה נעשית מתוקף תפקידו של היועץ המשפטי לממשלה כפרשן המוסמך של הדין, כל עוד בית המשפט לא קבע אחרת, עבור הרשות המבצעת. תגיד לי, אין לה בושה? מה זאת אומרת? תגיד לי, מה זה הקרקס הזה? אני לא מבין מה הולך במדינה הזאת. זה פשוט, זה כבר לא מדינה נורמלית, זה קרקס. יש פה שרת משפטים שאומרת, היא לא מייצגת אותה, אני לא רוצה שתהיה. שאלתי אותו לפני השידור. אז הגיע עורך דין בוכני, כדי שאנחנו נשאל אותו מה קרה, והאם זה חוקי, והאם אפשר לסתום לבן אדם את הפה. אתה רוצה לשים לפלסטר? לא, אני רוצה להעיף אותו הביתה. אבל אז אולי זה לא כזה פש... אני רוצה, נו... את פליה אלבק על שיחת מסדרון. כי לשמאל אין בעיה להעיף. אז שהימין ילמד לשלוט. טוב. שהימין ילמד לשלוט. בוכניק, תסביר לו בבקשה מה ראינו פה. זה קרקס מה שאנחנו רואים. אבל אני שואל אותו. אני שואל אותו. מה שאנחנו ראינו היום זה את עורכת הדין דינה זילבר מצפצפת למעשה על החוק ועל תקנון הכנסת. על החוק? על החוק. למה? אז כבל צפצף על החוק. האמת שנדייק יותר מזה על חוק יסוד הכנסת. חוק יסוד הכנסת קובע שוועדות הכנסת יקבעו מי יכול להגיע לוועדות, מי יוזמן לוועדות. חוק יסוד הכנסת קובע שמי שיקבע את זה יהיה בתקנון בכנסת. חוק, סעיף 123. אבל היועץ המשפטי של הכנסת, עורך דין אייל ינון, קבע שאי אפשר להחליט... ואיתן כבל הזמין אותה, לכאורה. לא, הוא לא הזמין אותה. אז אני אסיים. סעיף 123 לחוק קובע שגם אם ועדת הכנסת החליטה להזמין איזשהו תקיד בשירות המדינה, השרה הממונה או השר הממונה רשאים להגיד לא הם הגיעו אלא דווקא אנחנו. יש בזה היגיון, השר הוא הממונה על השר, הוא הממונה על המשרד, הוא צריך לייצג את עמדת המשרד. אם הוא חושב שפקיד מסוים יכול לעשות את זה במקומו, זה בסדר גמור. אבל אם הוא רוצה לבוא ולייצג, לא יכול... אז איך היועץ המשפטי מגבה את עבירת החוק הזאת? טוב, אני חייב לומר שאנחנו למדנו שבמדינת ישראל החוק זה הצעה, והעמדת היועץ המשפטי היא בסופו של דבר מה שקובע. זה מצער, לא ככה צריכה להתנהל המדינה. אני פעם ראשונה שומע על זה. זה החוק? זה מה שזה אומר? זה סעיף 123 לתקנון הכנסת, שמבוסס על חוק יסוד הכנסת, אכן. היית חבר כנסת, אתה מכיר את זה? מכיר את כל החוקים בגלל שהייתי חבר כנסת, ברור. אבל אני לא מבין את העניין. כלומר, מה, יש פה הפרה של החוק? כן. יש פה צפצוף על החוק. תגיד, אתה עורך דין בוכניק? מי העוזר שלו? אתה לא יודע, אני מתמחה אצלו. יש פה למעשה צפצוף על החוק. לא יודע אם יש פה הפרה של החוק, זה לא מדובר פה על חוק פלילי, אבל החוק ברור. הוא אומר שמי שאמור להגיע, זה אם השרה מודיעה שהיא מגיעה, היא צריכה לבוא ולהגיע ולהציג את עמדת המשרד. מה זה אומר? אבל זה לא אומר שלדינה זילבר אסור לדבר. זה אומר שדינה זילבר לא אמורה להגיע לדיון. כלומר, השרה אומרת, מי שיציג את עמדת המשרד, וכל עמדת כל המשרד, זה רק אני. אני השרה הממונה, אני זאת שאמורה להציג את העמדה, ורק העמדה שלי היא עמדת המשרד. זה שדינה זילבר הגיעה, והציגה העמדה שלמעשה, כי היועץ הממשלה טוען שזו העמדה שלו, אבל זה באופן מעניין, החוק לא קובע שיש רשות שקוראים לה רשות היועץ המשפטי לממשלה. כל המשרד, המשרד של היועץ המשפטי לממשלה, הוא אמור מה, הוא יש לו הרי עמדה, נכון? הוא לא חייב להיות לחשוב בדיוק כמו שרת המשפטים. יש לו סיי. עכשיו, יכול להיות, אני לא מדבר על המניפסט שהיא נסעה שם בוועדה בכנסת, שאמרה, עכשיו נעבור לצד המשפטי, כאילו מישהו ביקש ממנה להגיד משהו שהוא לא בצד המשפטי. עזוב את זה, הבנו, זה לא היה בסדר. אבל נגיד שהיא באה והיא מציגה בצד המשפטי דברים שהיא חושבת שהשרה לא בסדר. זה מותר, זה אסור. מה קורה פה? אבל היינו שם כבר, אינון, והיא ביטלה את זה. היינו שם,
ואז השרה אחרי מה שהיא אמרה, אמרה שזה לא בסדר, ועכשיו בא עורך דין בוכניק ואומר לך שלפי סעיף מסוים של תקנון הכנסת, אם שר שמונה למשרד שלו אומר למישהו, אתה לא תייצג את המשרד שלי, אני אייצג, אז זה התקנון. ומה שהוא אומר לך שבעצם, כלפי כל המשרד היועץ המשפטי לממשלה, זה סוג של המלצה, כי הם עושים מה שהם רוצים. סיכמתי נכון? סיכמת מצוין. אבל שאלת שאלה טובה. ינון, שאלת שאלה טובה. למה שהיועץ המשפטי לממשלה, לכאורה ליועץ המשפטי לממשלה, או היועצים במשרדים, או היועצים האחרים במשרד המשפטים, יש להם עמדה משפטית, והעמדה המשפטית שלהם היא עמדה חשובה. אנחנו רוצים יועצים משפטיים טובים, חזקים, יועצים משפטיים שיכולים לאתגר את העמדה של המשרד, כמו שהיה רוצה כל הכוח, שהעורך הדין שלו לא יהיה יס-מן, לא יהיה איש אומר הן, אלא יהיה מי שבא ואומר, יש מצב משפטי מסובך, מורכב. אבל זה צריך להישאר בתוך המשרד. בסופו של דבר, אנחנו במדינה דמוקרטית, יש פה שר, או כל בעל סמכות, שהוא בעל הסמכות על פי חוק, והוא זה שצריך לקבוע. אבל אם הוא עובר על החוק? אז בשביל זה יש בית משפט. האם אנחנו חושבים שבית המשפט לא מסוגל לעשות את מה שעושה יועץ משפטי לממשלה? יועצים משפט, יש לנו עכשיו את התיק של אקוניס לגבי המינוי של יעל אמיתי. היועץ המשפטי לממשלה הגיש עכשיו בקשה, תגובה, בה הוא אומר, לא היה צריך לתת לאקוניס להביע את עמדתו, ואפילו לא בתצהיר. עזוב, להציג על ידי עורך דין, הוא אומר, אפילו לא בתצהיר. טוב, שנייה, בוא נשמע גם מנדלבליט, כאמור, היה היום בכנסת, בוועדה לביקורת המדינה אצל שלי יחימוביץ', בוא נשמע קטע מהדברים שהוא אמר, אחרי זה נמשיך. לגבי דינה, דינה נשלחה משם מטעמי, ולכן מי שנושא באחריות למה שעושה שם ואומרת שם זה אני. זה לא מישהו אחר, ואין לי צורך ואין טעם לתקוף אותה. אני לא רוצה עכשיו להיכנס לפרטי פרטים, אבל בסוף יש משמעות וייחודיות למוסד הזה, וזה היכולת בעצם לשמר אותו, בא בדיוק מהמקום הזה. וזה לא שאני אתייחס להמשך בקיפה. זה מבוא פה הכובע של היועץ, כובע של התובע הכללי, זה שאלות שונות לתחומים שונים, אבל בסוף זה בא מאותו מקום, מאותו מקום של הדיון שלשמו התכנסנו, שזה החלק של שמירת הסף. טוב, מנדלבליט רואה את הדברים טיפה אחרת. זאת אומרת, הוא אומר, אני שלחתי אותה, זה בסמכותי, ככה אני רואה את הדברים. אז שוב, אני לא חושב שיש, לא בחוק היסוד ולא בתקנון הכנסת, מקום שכתוב שהיועץ המשפטי לממשלה הוא רשות בפני עצמו. והוא לא. יש לנו שלוש רשויות, יש לנו את הממשלה, ויש בממשלה שרים, והשר הוא זה שקובע, כך קובע החוק. היועץ המשפטי לממשלה, עם כל הכבוד, היה צריך לעיין בחוק ולראות מה כתוב בו. תשמע, עורך דין בוכניק, זה נראה כאילו אנחנו נמצאים לפני משבר מאוד גדול, שרק הולך ומתפתח בין, נקרא לזה, הדרג המבצע והדרג המחוקק, לבין הדרג המשפטי. מה עושים פה? מי בסוף קובע לאן זה הולך? כי זה לא יכול להימשך ככה. שרת משפטים אומרת ככה, יועץ משפטי אומר ככה, אתה אומר לנו שבכלל החוק אומר ככה, מה עושים? אתה צודק, זו שאלה מצוינת. אני חושב ש... אגב, באופן מפתיע, היועץ המשפטי לממשלה, הסמכויות שלו כמעט ולא מוגדרות בחוק. אני מציע שבאמת, כמו שעכשיו יש ניסיון להעביר הצעת חוק של מינוי היועצים המשפטיים במשרדים, יהיה חוק יסוד או חוק, אולי עדיף חוק היועץ המשפטי לממשלה, שיקבע באמת מה אמור לעשות היועץ המשפטי לממשלה. רגע. ההגדרות של היועץ המשפטי של הסמכויות שלו לא מוגדרות בחוק? לא ממש. יש כל מיני סעיפים שבהם זה מוגדר. יש את סעיף 4 ל... יש סעיף שקובע שהיועץ המשפטי לממשלה יכול לייצג בדין האזרחי, יש סעיף שקובע שהוא זה שמייצג בדין הפלילי, אבל מה הם בדיוק... מי שני הסעיפים האלה בעצם, אתה אומר, נבנתה אימפריה? כן, נוסיף עוד סעיף אחד לחוק ההתייצבות, היועץ המשפטי לממשלה, אבל כן, על בסיס שלושת הסעיפים האלה, אכן נבנתה אימפריה של סמכויות היועץ המשפטי לממשלה, שאין להם באמת מקור בחוק. אוקיי, טוב, קיצור, יש עוד מה לעשות, שמעון, אנחנו מצפים לך לנהל פה את העסק. עורך דין בוכניק, תודה שבאת לאולפן שלנו. תודה לכם. תודה רבה. אין סדר. אתה לא מזועזע מזה? אני מזועזע. טוב, בוא נמשיך לנושא הבא. האם חיילי צה"ל באמת... אני עובד, אני עיתונאי פשוט, לא דרמה, אתה יודע. רק תן לי לפרסם ראשון, שהכל קורס. האם חיילי צה"ל באמת מפחדים יותר מהפצ"ר מאשר מסינואר? לאחרונה עלה לשיח הציבורי נושא המשפטיזציה.